תעשה לי טובה, עד יום שישי תקרא. דבורה קידר זכתה בפרס מפעל חיים. יפה מאוד. ואורי אופר איזו הוקרה מיוחדת משהו. בסדר, הגיע לו, היה בקאמרי, היה באופרה. קזבלן תשע מועמדויות, זה המחזמר של השנה. כן. הבמאי. כן. עמוס, איציק, מי פיינגולד. יפה. ותמר שמור, בשחקנית מבטיחה. אה, בשחקנית מבטיחה. כן. אפרת, בוא נעשה את הסיכום שהוא יוכל להכניס את זה ל... לא, בוא נעשה... אני עכשיו מקלידה את זה, אני הולכת לעשות את זה. אבל תקלידי את כל... סטמפן יהיו חושב המורד. כן, הכל. תעשי כולל בית ספר לנשים, כולל היחוש שלהם יחדיו. יש לנו חמש הצגות שיש להם מועמדויות. כל ההצגות. כל ההצגות שלנו מועמדות. מירי, מירי, בואי רגע, בואי נע. סיפרתי לה. בואי תראי, בואי תראי, בואי תשבי פה, תקראי. תקראי. מה ושני הריצ'רדים ביחד. יאו. כן, זה לא אומר שזה זכיות. נכון. זה לא אומר. זה לא אומר שום דבר. שום דבר. תלוי מה עומד מולם. מה? תלוי מה עומד מולם. בדיוק. עכשיו, הצגת השנה תיבחר לפי השיטה כבר החדשה, שמכל ההצגות המועמדות. זאת אומרת, עכשיו סיבוב שני, פונים לכל חברי האקדמיה, והם צריכים להצביע. עזוב, לא, מה אתה אומר? טוב, זה לא מעניין אותך, זה מלל, זה מי זכה בפרס מפעל חיים. תעברי שני עמודים, תעברי, תעברי, תעברי. תעברי עוד, רגע, כשהוא יסגור את המצלמה אני אגיד לך. אם אני שם פה מצלמה שתעבוד שבועיים ימים, יש לי סרט דוקומנטרי מספר אחד בארץ. תשים, תשים. אני שם את זה, ברצינות אני מדבר. נכון, תשים. מה שקורה בחדר הזה חייבים לתעד. נכון, נכון. וישי, האיש הזה שבא לתרום היום, הוא נותן את התרומה או ש... הוא רוצה, הוא בא עם צ'ק, אמרת עכשיו אני אומר לו שטוב את הצ'ק לפקודת ושייתן זה בגלל קרן תל אביב לפיתוח, ארצות הברית, ניו יורק, יפה, יפה יודעת בדיוק עם מי מדפיסים לי את זה עכשיו ואז הם יודעים לעשות את כל מה שאתה צריך מויד שם, יש בחור כן טוב, עומרי 35 מועמדויות, לא היה כדבר הזה כן, עכשיו קזבלן 9 זה עולה ליוטיוב עכשיו כן? ריצ'רד השלישי, לא, זה לא אומר עוד שום דבר, יש פה ריצ'רד השלישי 7 מועמדויות. אנחנו קצת דפקנו את עצמנו, כי ריצ'רד השלישי התחרה נגד ריצ'רד השני, אתה מבין? אז יכול להיות, עכשיו איתי קיבל, תראה, מה שמוביל, מה שבולט, זה ששחקן ראשי בהצגה, 4 מ-5 הם שלנו, 4 מ-5. כלומר, ככה, איתי על ריצ'רד, עמוס תמם על קזבלן, רמי ברוך על בית ספר לנשים, רמי ברוך עוד פעם על הילכו שניים יחדיו, וארז שפריר החן על הארגון בחולה המדומה. בתפקיד משנה יש לנו שתיים, גם אורלי זילבר שץ על סטמפניו וגם מי פיינגולד רוזה בקזבלן. הופעה טובה ביותר של שחקן בתפקיד משנה, גם יש לנו שניים מארבע, איציק כהן על קזבלן, אלי גורנשטיין על ריצ'רד השלישי, טוב, אחר כך יש חליפה נטור אנשים קשים ונורמן איס על גזע, לדעתי הוא הזוכה. השחקנית המבטיחה יש לנו שלוש מארבע. תמר שמור על קזבלן, רונה לי רוחלה ויעל טל בית ספר לנשים, בקופרודוקציה. מה זה תפקיד משנה? במאי, יש לנו מספר במאים, גם צדי וגם, רגע, צגת מחזה מקורי, יש לנו שני מחזות, בין שני עולמות והילכו שניים יחדיו, מתוך חמישה. הצגת המחזה המתורגם, יש לנו שתיים מארבע, ריצ'רד השלישי וריצ'רד השני, מול נורה וגזע. בית ספר, קומדיה יש לנו אחת, בית ספר לנשים, מחזמר יש לנו אחד, זה קזבלן, ואחר כך הקראתי לך, אני מהר מהר עובר, ההופעה טוב, שחקן ראשי אמרתי, שחקנית משנה אמרתי, שחקן בתפקיד משנה אמרתי לך, זה איציק ואלי, מבטיחה יש לנו גם את רון אמרתי לך, שחקן מבטיח אין לנו אף, יש לנו אחד, את יובל סגל מסטמפניו, במאים שניים יש לנו, ארתור קוגן על ריצ'רד השלישי, וצדי צרפתי על קזבלן, מול משה נאור גזע, מה? מתוך ארבע, וארתור קוג, אודי על החולה המדומה, ומשה נאור על גזע. מחזאי השנה, יש לנו את בולי על ילכו, ואת עדנה על סטמפניו, ואת שרה, 3 מ-5. בתרגום, יש לנו גם את ביג'אווי על בית ספר לנשים, וגם את מאיר ויזלטיר על ריצ'רד השלישי. העיקר זה ריצ'רד השלישי, השני רק שני מועמדים. עיצוב תפאורה, יש לנו גם את ערן עצמון וגם את רוני תורן. 2 מ-4. תלבושות, יש לנו 2 מ-5. אורנה על סטמפניו ואורנה על ריצ'רד השלישי. אחר כך בתאורה יש לנו את במבי על סטמפניו,
ויש לנו במוזיקה גם את אלדד, לא את אלדד, את אסף תלמודי על סטמפניו, את ברנדל שבילי בית ספר לנשים. בכוריאוגרפיה יש לנו את לזרוב על סטמפניו ואת עוז מורג על קזבלן. זהו, 35 מועמדויות. אתה רוצה לדעת כמה אחרים? מקום שני, באר שבע. תקשיב, זה מעניין מאוד. מקום שני, תיאטרון באר שבע, 15. מקום שלישי, חיפה, 14. מקום רביעי, בית לסין, 9. מקום חמישי, אחן, 8. כל המועמדויות של אחן, זה החולה המדומה. אביבה לא משתתף. אביבה לא משתתף. וגם גשר לא. גשר לא מתחרה, אתה יודע, והבימה לא מתחרה. דבורה קידר, פרס מפעל חיים. אורי אופר, הוקרה מיוחדת לתיאטרון ולאופרה.